הבאים למעמד סיום קורס קציני השריון. בהצלחה, בשעה טובה, באמת, בשעה טובה. בשעה טובה, בשעה טובה, בשעה טובה. יום חמישי, 3 בצהריים. במתחם על השבייה שבבסיס צאלים נערך טקס לא שגרתי. הענקת דרגות קצונה לצוערי קורס קציני שריון שלקחו הפוגה מהלחימה בעזה במיוחד בשביל הרגע הזה. רגע לפני שהם מקבלים את הדרגות הנחשפות לאחר קורס של 4 חודשים, מגיעים אירועי השבת השחורה. הקורס מופסק והצוערים מוקפצים ישר לעוטף. חבר'ה באים ברוח, כאילו באמת, בחיים לא חשבתי שיהיה רוח כזאת. רוח של באים להילחם, לא אכפת, כאילו, לא רוצים לישון, לא רוצים לאכול, העיקר לבוא, תן לנו עוד משימה, מפקד, כאילו, באים למגד, חופרים לו רק תן לנו עוד להילחם. המ"פ אסף את כולנו ואמר לנו, חבר'ה, שחטו את העם שלנו, אנחנו הולכים להיכנס בהם חזק. משם כבר זה נהפך להיות רציני, הפלוגה נכנסה לרבק. הכנו את הכלים, באמת, לא ראיתי דברים כאלה בחיים שלי, אנשים עבדו כמו מכונות. עבדו ועבדו, וכל הטנקים כבר באותו יום מוצאי שבת היו מוכנים, וישר רצנו לעוטף. גם קצין שריון ראשי תת-אלוף הישאם אברהים הופתע כמו כולם ב7 באוקטובר. במות הראשונות אני מבין שמדובר במשהו אחר. תוך חצי שעה פחות או יותר אני מעיר את אשתי, אומר לה, קורה פה משהו גדול. עולה על מדים, מרים טלפון לנהג שלי, ובאזור 8:30 הבוקר כבר מתחיל תנועה דרומה. פלוגת צוערי השריון מתארגנת במהירות, וכבר במוצאי שבת יוצאים למטעים שסביב העוטף לתאר את השטח ממחבלים. כעבור כמה ימים, הם מתחילים עם כוחות אחיר את התמרון הקרקעי. התחילו להפציץ באמצע, תוך כדי שאנחנו מעלים תחמושת ואוכל לטנקים, מתחילים להפציץ לנו את המגנן שיצרנו שם. אני רואה שיש כמה חיילים חירניקים שמתחת לטנק, אז אני לוקח לי זמן קצת לצעוק ולהזיז אותם, ואז באותו רגע אני חוטף פצצה לפרצוף. בשנייה הראשונה אני בטוח שצלפו בי, אני מרגיש את כל הפרצוף שלי נשרף. איתי לוי מירושלים, אריאל גנט מהיישוב מורשת ובנימין בז'ו גרנות מפתח תקווה, כולם נפצעו בקרבות וכולם הגיעו לכאן במיוחד מבית החולים כדי לקבל את הדרגה. היינו צריכים לטפל באיזה משהו בטנק, יצאנו החוצה כדי לקבל וירו עלינו, פצמרים, שפגעו ממש עלינו, ושם אני נפצעתי. אנחנו רצנו לתוך הטנק, גס אריאל לא הספיק להיכנס, אז הוא חטף יותר רציני. אני חטפתי גם בגף תחתון רסיסים, שגם עד עכשיו בפנים. זהו, פונו לבית חולים, הייתי שם איזה יומיים, עכשיו אני בהשגחה, מחלים כמה שיותר מהר, וכמה ימים כבר נחזור לבפנים, אני מקווה. יש פה פלוגה שברגע הפכה להיות אגרוף מחץ ונלחמה בגבורה עילאית. תת-אלוף אברהים משרת בצבא כבר 27 שנים. למרות השנים הארוכות בצבא, גם הוא לא נתקל מעולם בסיטואציה שבה טנקים שלנו נלחמים בתוך שטח מדינת ישראל. לא האמנתי שהרגע הזה יגיע. וכשאתה מגיע ליישובים, אני ביום שבת בצהריים התחלתי כבר להגיע ליישובים ולמקומות האלה, אתה רואה את כמות ההרס, אתה רואה את הזחלים של הטנק שנכנסים ביישוב, אתה רואה את הרכבים שהטנק עלה עליהם בתוך היישוב ישראלי, אתה רואה את ההרס, אתה לא מאמין למראה עיניך, ואתה מבין שכל מה שתרחשת וכל מה שדמיינת, וכשזה קורה בפועל, זה צביטה בלב. אבל היינו צריכים לעשות את זה כדי להרוג את המחבלים. ולשמחתי, הטנקיסטים ביום הזה היו שם ברוח, היו שם במקצועיות, והביאו תוצאות טובות. הטנקים כאן, הטנקים כאן, הטנקים לידינו, הטנקים בתוך היישוב. סלמן חפקה, גיבור ישראל שנפל בקרב ברצועה, הציל בשבת השחורה אזרחים רבים. סלמן, הגדוד שלו נמצא בתעסוקה מבצעית בכלל באיו"ש. כשהוא מגיע או שומע על מה שקורה בעוטף, הוא מתחיל להדרים דרומה בנסיעה. מגיעים, נכנסים ליישובים, ומרגע שהם נכנסו ליישוב, הם פשוט מכריעים את האויב. סלמן קצין מקצועי מאוד, גיבור ישראל. סלמן הוא אבידה גדולה לחיל השריון לצה"ל, ואני חושב שהוא אבידה גדולה גם לעם ישראל. אתה בן לעדה הדרוזית,
ועכשיו שאתה נלחם באמת למען עתידה של מדינת ישראל, ראינו בשנים האחרונות את חוק הלאום, מה זה עושה לך? חוק הלאום לא נגע בקציני צה"ל, אנחנו היינו בפנים בצורה שוויונית עם כולם. שיח שמאוד מאוד בגובה העיניים ובצורה שוויונית. קידומים, דיונים, שיח סביב איכויות, כישורים, ואף פעם לא על בסיס דת, מין וגזע. ולכן את המלחמות שלי אני נלחם מול אויב, שבעיניי אני מבין מזה אויב שלי. זה חמאס, זה חזבאללה, והדבר שנקרא סיפורים פוליטיים ודברים כאלה ואחרים, זה לא הזמן לדבר על זה. אני בתוך הצבא לא מרגיש את זה, וזה לא מלחמתי בשלב הזה. יונתן סניצר, סגן מפקד גדוד 532, היה אמור להשתחרר רגע לפני השבת השחורה והאריך את השירות כדי להילחם. הוא נפצע בעזה, ואתמול קיבל מאברהים בבית החולים איכילוב דרגה בהפתעה. תודה רבה שהגעת. חלק מהקצינים החדשים חזרו כבר לעזה להמשך הלחימה. חלקם הלכו לפקד על החיילים הצעירים שהתגייסו לא מזמן ולהכינם לקראת המשך הקרב. דבר אחד בולט ניכר לעין לאחר חודש וחצי במערכה, רוח הלחימה של חיילי השריון רק עולה, ונדמה שסיסמת החיל שהאדם שבטנק ינצח רלוונטית היום יותר מתמיד.